שלום לכולם, אנחנו בבחינת חורף 2018, פרק מילולים מספר 2, שאלה 16. שתון, איזה מהטענות הבאות עולה מהפסקה של העיל? בעצם איזה טענה, מהתשובות בעצם מופיעה לי ואני יכול להבין אותה מהקטע. אז בואו נראה. מעטפת כדור הארץ, סליחה, מעטה של כדור הארץ מורכב מארבע קליפות המשולבות זו בזו. הליטוספירה, שזה מעטפת הסלע, ההידרוספירה, שזה מעטפת המים, הביוספירה, מעטפת החי והצומח, והאטמוספירה, מעטפת האוויר. מבין רכיבי ההידרוספירה, בעצם מעטפת המים, רק המים העיליים המצויים על פני שכבת הסלע שהיבשות עשויות ממנה, כלומר מי האגמים והנהרות, וכן מי התהום המצויים בתוך שכבה, יועילים לשתיית בני אדם. בעצם רק המים העיליים. לעומתם, יש לנו פה בעצם ניגוד, אז בואו נדגיש בצבע אחר. לעומתם, מי האוקיינוס והמים הקפואים שבכיפות הקרח המצויים בכתבים אינם מתאימים לשתייה בצורתם הטבעית. בואו נראה. תשובה אחת, ארבעת רכיבי כדור הארץ, המליטוספירה, הידוספירה, הביוספירה והאטמוספירה. סייב שרשום פה ארבעת רכיבי כדור הארץ, וכאן רשום מעטה כדור הארץ מורכב מארבע קליפות. זה לא אותו דבר. בגלל זה, תשובה אחת נפסלת. כאן דברים על ארבעת רכיבי כדור הארץ, וכאן על ארבעת הקליפות של כדור הארץ. זה לא מתאים. שתיים, יש בביוספירה רכיבים שרק חלק מרכיבי ההידרוספירה מתאימים לשתייה עבורה. בהם גם רכיבי ההידרוספירה המצויים בתוך הליטוספירה, וגם רכיבי המצויים על פניה. אוקיי, אז אני יודע שהביוספירה, נסיף שזה רשום לנו פה, מעטפת החי והצומח, אז אומרים שחלק מהביוספירה יש רק חלק מרכיבי ההידרוספירה שמתאימים לשתייה עבורם. נכון? כי אומרים לנו פה שמה יש בביוספירה, מעטפת של החי והצומח, אומרים לי שרק המים העיליים שמצויים בפני שכבת הסלע, רואים לשתייה עבור בני אדם. בהם גם רכיבי ההידרוספירה המצויים בתוך הליוספירה וגם רכיבים המצויים על פניה. שזה נכון, בעצם הרכיבים בביוספירה, שזה כמו שאמרנו, זה קליפת החי והצומח, שמדברים בעצם על כמו בני אדם, ונכון להגיד שרק חלק ממעטפת המים, כמו שאמרנו, המים העיליים מתאימה לשתייה עבורה. רק אלו נמצאים על שכבת הסלע ובתוכה ראויים לשתייה על ידי האדם. השאר, שאר המקומות שיש לנו בתוך האדמה, אינם ראויים לשתייה. בין התשובה 2 יכולה להיות, אז בואו נדבר על 3 ועל 4. המים מצויים בהידרוספירה טובים לשתייה עבור בני האדם, אך לא כך המים מצויים בליטוספירה ובאטמוספירה ובביוספירה. עכשיו, שימו שבביוספירה ובאטמוספירה בכלל אין לנו מים. אז התשובה הזאת לא נכונה. 4. עצים דוגמה לרכיב של הביוספירה, ואגמים דוגמה לרכיב של ההידרוספירה, וכיפות הקרח המצויות בכתבים הם דוגמה לרכיב של הליטוספירה. שעשים שרק הבאה שלנו כאן זה החלק השלישי, שאומרים לנו פה שכיפות הקרח המצויות בכתבים הם דוגמה לרכיב של הליטוספירה. שימים שכיפות הקרח המצויות בכתבים זה חלק מההידרוספירה. פשוט אומרים לנו שהם לא ראויים לשתייה. לכן גם תשובה 4 נפסלת, וניתן לסמן את תשובה מספר 2.